רוצה לשמוע שאתה אומר, קודם כל, מה זה לאהוב מציאות? זה יותר לפרק, כאילו. אוקיי. מה זה לאהוב את המציאות? הנושא זה מה זה לאהוב את המציאות. כן, מה זאת אומרת? איך אתה מתאר? אוקיי, אוקיי. לאהוב את המציאות זה שלוש מילים. לאהוב את המציאות. ארבע פעם. נכון? לא, לא, לא. אתה אומר ככה, אבל זה... לא, רגע, שנייה, חכה. אנחנו מנתחים. לאהוב את המציאות. עכשיו, השאלה היא מה זה לאהוב ומה זה המציאות. עכשיו, אם נבין מה זה לאהוב ונבין מה זה מציאות, נבין מה זה לאהוב את המציאות. נכון. עכשיו, מה זה לאהוב? אתה מכיר את המילה הזאת? מילה מכיר, אבל... נגיד, אני אגיד לך דוגמה. נגיד בבוקר, לא, אבל בוא נבין מה זה לאהוב. נגיד בבוקר, נגיד אומרים לך, תלבש מכנסיים בצבע ירוק. מה אתה אומר? לא אוהב. כן. אומרים לך, תלבש, זה אומר אוהב. אז לאהוב פירושו, מה זה לאהוב? במשמעות הזה. במשמעות הזה, שאתה רוצה את הדבר, אתה אומר, זה אני רוצה, זה אני לא רוצה. עכשיו, מה זה מציאות? מה פירוש? מה זה מציאות? מה זה מציאות? מה פירוש המילה? לא, אני רוצה... מה שנמצא. מציאות פירושו מה שנמצא. אה, ככה? לאהוב את המציאות זה לאהוב את מה שנמצא, את מה שמצוי. כאילו, כאילו מה ש... לאהוב את מה שנמצא. מה שאנחנו יודעים שנמצא. מה שאתה חושב שנמצא. לאהוב את המציאות, הכוונה זה המציאות, זה מה שנמצא. כן, הבנתי. עכשיו, כשאתה אומר שולחן, זה חלק של המציאות, זה לא המציאות, זה חלק ממה שנמצא. הבנתי. אז לאהוב את המציאות, זה לא רק מה שיש. ועוד שאלה, למה צריך לאהוב מציאות? לא צריך. לא, אתה... מי אמר שצריך? היה ממך, כאילו, עצה, כי אם אתה... אני לא חושב שצריך. אני חושב שלא צריך לאהוב את המציאות. לא, אבל כתבת לא כך. אז אני חוזר בי. תבין משהו, כל מה שכתבתי, גם כתבתי הפוך. כל מה שכתבתי, לא משנה מה כתבתי, אתה תחפש, תמצא שגם כתבתי. לא, לא, אני, השאלה לא נכונה. אני אז, אוקיי. את השאלה שלי היה לא נכונה. בשביל להיות, כאילו, חופשי, למה צריך לאהוב מציאות? אולי... זה שאלה אחרת. עכשיו, בן אדם אומר, עכשיו, אני לא יודע איפה כתבתי, הכי טוב, שאם אומרים לי כתבת, להגיד לי איפה כתבתי, ואז נראה באיזה הקשר זה נאמר. עכשיו, אם בן אדם רוצה להיות חופשי, הוא צריך לאהוב את המציאות. למה? נגיד, מה ההיגיון? מה זה חופשי? מה זה חופשי? שהוא מרגיש שלא מגבילים אותו. שהוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. הוא לא מרגיש שמכריחים אותו. הוא מרגיש שיש לו חופש. חופשי, אפשר להגיד גם ככה, אם אני רוצה להרגיש טוב, אני צריך לאהוב מציאות? זה אותו דבר. זה אותו דבר? אם אתה רוצה להרגיש טוב, אם אתה רוצה להצליח, אם אתה רוצה... זה אותו דבר. זה מילים שונות להגיד את אותו דבר. אבל אני לא מוצא את זה נכון, בגלל זה אני חושב שאתה תגיד, אולי לא הבנתי. מה אתה חושב שלא נכון? כי אני חושב שלא צריך לאהוב מציאות, צריך לקבל אותו כמו שהיא. לא לאהוב... גם נכון, אתה צודק. בשביל להיות, להרגיש טוב וחופשי. אבל השאלה מה זה לקבל, מה זה לקבל? תקשיב, תקשיב, זה מילים, תקשיב. לא, מילה לא אמרתי מילה. אז מה? אמרתי, כן. לקבל. כאילו, להיות... תראה, יש כמה מצבים, יש כמה מצבים. בהתאמה איתו, כאילו. תראה, יש כמה מצבים. יש אני לא רוצה, יש אני כן רוצה, ויש אני לא רוצה ולא כן רוצה. כן. אין לי דעה. יש רע לי, לא רוצה, יש טוב לי, אני רוצה, ויש לא טוב לי ולא רע לי. לא יודע, אין לי דעה. עכשיו, יש אני אוהב, רוצה, יש אני שונא, לא רוצה, ויש אני לא אוהב ולא שונא, לא טוב ולא רע. עכשיו אתה יכול לבחור מה אתה רוצה. אם אתה אומר אני לא רוצה, רע לך. אם אתה אומר אני רוצה, טוב לך. אם אתה אומר אני לא רוצה ולא לא רוצה, אז לא טוב ולא רע. לא, אני רוצה להאריך מה שקרה, קראתי בספר שלך, בגלל זה אני שואל. אני אומר, בשביל להרגיש חופשי או טוב, למה צריך לאהוב מציאות? אתה כתבת ככה. אני אסביר לך. תראה, ברגע שכתוב בשביל להשיג X צריך Y. כן. כדי להשיג חופש צריך לאהוב את המציאות. כן. עכשיו צריך לראות מה זה חופש, כן. מה זה לאהוב את המציאות, ולראות אם זה תלוי או לא תלוי. עכשיו, בעיקרון אתה לא צריך לאהוב את המציאות. תראה, זה רק בשפה של הבני אדם, אני אומר שאתה צריך לאהוב את המציאות, אתה לא צריך כלום.
כי אם אני אומר לך שאתה צריך לאהוב את המציאות בשביל, אז לא. זה גם לא חופש, כי עכשיו אתה לא חופשי, אתה לא יכול לשנות המציאות. אם אני אומר לך שאתה חייב לאהוב את המציאות, אז טוב, אתה עוד לא חופש. להרגיש טוב, לא חופש. אוקיי. לא, אני... אז אם אתה לא אוהב את המציאות, אז אתה לא מרגיש טוב. אם אתה לא אוהב את המציאות, אתה מרגיש טוב ממנה? לא. אז מסקנה, אם אתה רוצה להרגיש טוב, אתה צריך לאהוב את המציאות? לא. אה? לא. אז איך? לא לאהוב. אז מה כן? אז מה כן? מה אתה חושב? זה אישי זה. אני חושב שלא צריך לאהוב אלא לסנות. אבל אם אתה לא... לדעתי, תפיסתי, מבין. אם אתה לא אוהב ולא שונא, אז מה אחד אתה מרגיש? לא טוב ולא רע. כן. נכון. אבל אם אתה אומר אני רוצה להרגיש טוב, אתה צריך לאהוב. אם אתה אומר מספיק לי, אם אתה אומר מספיק לי שאני לא ארגיש רע, אז אני אומר לך, תקשיב, אתה לא צריך לאהוב, אתה לא צריך לשנוא, תהיה ניטרלי. תראה, אם בן אדם אומר אני לא רוצה להרגיש רע, אז אל תאהב ואל תשנא, אתה לא מרגיש רע. אבל אם אתה אומר לא, אני גם רוצה להרגיש טוב, אז אתה צריך לאהוב את המציאות. תלוי מה אתה רוצה. אם אתה לא רוצה להרגיש, מה הבנת? הבנתי שאם אני רוצה להרגיש טוב, אני כאילו חייב לאהוב את המציאות. ככה. ואם אתה רק לא רוצה להרגיש רע? אם אני לא רוצה להרגיש רע? וגם לא טוב ולא רע. אתה אומר, מבחינתי, אם אני לא רוצה... אז אתה לא צריך לאהוב. לא לאהוב, לא לסנות. בדיוק. פשוט? הבנתי. זה הכל. שאלות על הנושא הזה? אה? אין לך שום...